חברים, היום נביא לכם רעיון באמת נדיר עם בן אדם שנחטף על ידי חייזרים, מהנדס תעשייה וניהול, איש רגיל מן היישוב, אבא ל3 ילדים, סבא לנכדים, 20 שנה יושב על הסיפור הזה, ורק עכשיו הוא מתחיל לדבר עליו. הוא הסכים להתראיין אליי בעילום שם, כי הוא אוהב את מה שאני עושה, וגם כי חברינו החוצנים אישרו לו שזה בסדר. אין לו שום סיבה לשקר, אין לו שום סיבה בעולם להמציא את הסיפור הזה. הוא לא כותב על זה ספר, הוא לא עושה הרצאות, הוא לא גובה על זה כסף, הוא לא מוכן להיחשף, וזה בעיניי מאוד מאוד מחזק את האמינות שלו. הסיפור שלו נפלא ומופלא, אני מקווה שתהנו, ואל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב ולשתף את זה עם אנשים שאתם חושבים שיהנו מהתוכן הזה. חברים, אנחנו לא לבד, תשלימו עם זה, אנחנו לא לבד. זה חייזרים, אח שלי, חייזרים. Come with me. Where are we going? אני פי, גר באזור המרכז, מהנדס בהשכלתי, עבדתי בהרבה חברות הייטק, אבא ל3 ילדים, כולם גדולים, בן חייל, 2 בנות נשואות. למעשה החוויות שלי, התצפיות שלי, כנראה, אני אומר במרכאות כנראה, התחילו בגיל מאוד צעיר. אני אסביר. אז רגע, בוא, לפני שניכנס לזה, אני אספר שאתה, מה שנקרא, מתנשא, עברת חוויות עם חוצנים, פיזיות. אני מאוד שמח שאתה מוכן לשתף את הקהל הישראלי בחוויות שלך. למה אתה לא רוצה להיחשף באופן מלא? אתה מפחד מהסטיגמה? יש כמה סיבות. אחת הסיבות זה סטיגמה, או נקרא לזה לגלוג, או סרקזם, או אי אמונה במה שקרה, יגידו אתה ממציא, או דברים כאלה. או רוצה תשומת לב? כן, רוצה תשומת לב, מה שבדיוק הפוך, הייתי נחשף לגמרי. אני יכול להגיד לצופים שלקח לי זמן לשכנע אותך, להסכים להתראיין, אז אני מאוד מודה לך על זה. אני חושב שזה חשוב. אני אסביר אחרי זה באיזו צורה הסכמתי לספר את הסיפור שלי. אני בסוג של תקשור עם כל מיני ישויות, אני לא יודע איפה הם, זה פשוט בראש, ויש אישור שהסיפור יחסה. זאת אומרת, הם נתנו לך אישור. כן. אוקיי, יופי. אני גם שמח. תמסור להם תודה ממני. אני לא יודע אם התקשורת היא בסוג כזה של דו-כיוונית. אני יותר מקבל מסרים מאוד מהירים בתוך הראש. לפעמים אני שואל את עצמי האם זה נכון, האם קיבלתי משהו. בוא תיקח אותנו להתחלה, ואיפה גדלת, ומתי פעם ראשונה פתאום קורית חוויה כזו שאתה אומר, רגע, מה הולך פה? טוב, קודם כל גדלתי בחול, בטח זה נשמע קצת לפי המבטא. התעניינתי בגיל מאוד צעיר, נקרא לזה מדע בדיוני. זה התחיל מספרי ז'ול ורן, זה לאחר מכן התעניינות בכל נושא חדשותי שקשור לאב"מים או לחוצנים. כל הזמן הייתי בלופ הזה בין מדע בדיוני לאמונה אמיתית. בגיל 17 למעשה הייתה התצפית הראשונה שגרתי באזור המרכז. ישבתי בסלון ושורפתי את הראש לכיוון החלון. גרתי בקומה גבוהה. אני רואה עיגול של אור שאני לא יכול לתאר כפרוז'קטור או כאור רגיל, אלא אור שהוא נעים למראה, לא מסנבר. ואני רואה את העיגול הזה משייט לו. כשאני אומר משייט, זה כמו ספינה, זה עולה ויורד, אבל לא בזגזגים מהירים וחדים, אלא בסוג של גל מאוד נעים כזה, כמו ספינה בים. אז עכשיו זה עולה ויורד, משייט לו בקו ישר,
ואמרתי לעצמי, אחרי זה נמשך משהו כמו, הייתי בהלם, זה נמשך כמו בערך 10-15 שניות, יצאתי קצת מההלם, אמרתי אני אביא מהר את המצלמה. הבאתי את המצלמה, עכשיו אני אגיד שאני קצת מטומטם בקטע הזה, כי בזמנו זה מצלמות עם פילמים, והמצלמה הייתה ריקה. לא היה פילם. אני בא לצלם, בכל מקרה, ואני רואה הבזק של אור, וזה נעלם. זה נעלם ממש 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 בצ'יק. וזה בישראל? כל הסיפור? זה היה בישראל, כן. באזור במרכז הארץ? זה במרכז? מרכז הארץ. אוקיי. וזה למעשה השאיר בי סוג של חותם לאמונה שלי שהם קיימים. ידעתי בתוך תוכי שהם קיימים. וידעתי כשאני אומר הם, אני בטוח שבכלי הזה היו ישויות לא מכדור הארץ, שהפעילו את הכלי הזה. זה לא היה רגע, זה היה נראה לך כלי, או שזה היה נראה זה היה נראה לי כלי. כדור אור? כדור, אבל בתוך תוכי האמנתי שזה כלי, לא יודע למה. כלי שמנוהל על ידי איזושהי צורה אנושית. חוץ אוקיי. ארצית כמובן. כן, כן. הייתה לי חוויה אחרת, כשהייתי בחדר, אני לא זוכר אם זה היה בסמיכות. שכבתי במיטה, אני חושב שזה היה כשהייתי חייל. כשבאתי הביתה, שכבתי במיטה, ואני מרגיש שאני יוצא מהגוף. אני מסתכל, אני שומע נשימות, אני אומר, רגע, מי נמצא איתי בחדר? לא, אני לבד. ואז אני מסתכל למטה, ואני רואה את הגוף שלי. כל כך פחדתי שחזרתי לגוף בכמה שבריר שנייה, והיה לי ממש כאב ראש נוראי. אמרתי לעצמי שאני לא אחזור למרות שזה לא היה רצוני. החוויות האחרות, הם היו כשהתחתנתי, גרתי בשכונה שיום אחד כל השכונה יצאה החוצה וצעקו הבם, הבם, הבם. היה מה זה בלגן בחוץ, יצאתי החוצה, לא הספקתי לראות, אמרו לי שבמשך כמעט חצי דקה, כלי ענקי מעל השכונה או ליד השכונה, היו שוטרים וממש בלגן לא נורמלי היה בחוץ. מלא מכוניות שעצרו בצד, והכלי נעלם. ככה אמרו לי, שהוא נעלם בבת אחת. אבל זה היה משהו ענק, ככה סיפרו לי. אני לא ראיתי את זה. חוויה אחרת הייתה, כשהייתי עם אשתי, נסענו לבקר את ההורים שלי, עצרנו בעצור, ואשתי, אני מדבר עם אשתי, שיחה רגילה, ואני רואה שהיא משתתקת. אני אומר, מה קרה? היא אומרת, תסתכל. אנחנו רואים כלי ענק, היא ראתה יותר ממני, וגם אני ראיתי, אבל רק את הסוף. כלי ענק, אני יכול לתאר אותו כעשרות מטרים, שעולה מן הים, עולה, והופ, נעלם. מתוך המים? ונעלם. מתוך המים? איך? לא, לא מתוך המים. אנחנו גרים באזור שיש צוק, אז עולה מהצוק. מעל הצוק ונעלם. אני לא הספקתי לראות את הצורה שלו, אבל הוא היה ענק. אני מאמין בצורה של צלחת שטוחה ענקית. מה אשתך זוכרת? היא ראתה את הצורה שלו? לא. אני חושב שהיא כמוני, היא אמרה משהו כמו דיסק ענק. דיסק ענק, אבל בצבע לבן. לא, בלי שינוי צבעים. כמו הכלי שאני ראיתי, גם בצבע לבן. הוא לא שינה צבעים. ואשתך זה פעם ראשונה שהיא רואה משהו כזה? אני חושב שהיא ראתה עוד פעם אחת. אצלנו במשפחה יש תצפיות. זה אפילו יותר מזה. יש לי משפחה בחול שסיפרו שהם חזרו ממשחק כדורגל בלילה, והיה כלי שהאיר את האוטו. הם גרים באזור כפרי. כלי שהאיר את האוטו ועקב אחריהם. והכלי הזה לא רצה לעזוב. ככל שהם יעיצו, הוא יעיץ גם. הוא היה כל הזמן מעל האוטו, והוא האיר את האוטו. הם אמרו שבאיזשהו שלב, הם הסתכלו על השעון, זאת אומרת, הם ידעו מתי נגמר המשחק, כמה זמן היה לוקח להם הביתה, ונעלם להם איזה רבע שעה. הם אמרו פתאום
הזמן קפץ ברבע שעה. אז זה היה משהו משפחתי. אבא שלי גם, מישהו מהם נחטף? סליחה? מישהו מהם נחטף? בדרך כלל זמן חסר הם זה לא שעושים יודעים, לך הם לא משהו. סיפרו. אני מאמין שכן. הם היו 4 באוטו. אני לא יודע אם 1 נחטף, 4 נחטפו, לא יודע. אני יודע שזמן של רבע שעה נעלם להם, ושהם מאוד, היה להם פחד. אבא שלי גם, ששירת בווייטנאם, הוא היה בלגיון הזרים, שהוא חזר בספינה, הוא אמר שערב אחד הוא הסתכל בשמיים, הוא ראה כלי בצורת סיגר, שמשייט לו בשמיים לאט, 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 עד שהוא נעלם. אז זה הקטע המשפחתי. אני יכול להגיד גם שהבת הקטנה שלי, שהייתה בת 25, משהו כזה, היא אמרה שהיא חלמה. היא חלמה על צלחת מעופפת, ושהיא ראתה ישויות שאומרות לה שלום, דרך חלונות עגולים. זה הבת הקטנה. הבן שלי, אני מספר קודם כל על המשפחה, אחרי זה אני אמשיך עם כן, החוויות שלי. כן, הבן כן. שלי, שהיום הוא בצבא, סיפר שלקחו אותו לצלחת מעופפת והוא ראה את הישויות. אני יכול להגיד שרק עם הבן שלי, אני נחשפתי לגמרי ב100%. שאר המשפחה לא יודעים מה קרה לי באמת. אז אני אמשיך. בשנת 2010 בערך, לא, לפני, בין 2005 ל-2010. התעוררתי בוקר אחד, והרגשתי שהגב שלי מגרד מאוד מאוד. אני בא לאשתי, אני אומר לה, תראי, הראש שלי כבד, כואב לי הראש, ויש לי גירודים בגב. תגידי לי, מה יש לי על הגב? היא מסתכלת, הייתה קצת בהלם, היא אומרת לי, תשמע, יש לך מלא נקודות אדומות בצורת חצי עיגול, כל הגב. אני אומר לה, מה? נקודות אדומות, ואני מסתכל במראה, אני לא מצליח לראות, כאילו, אני ראיתי אולי איזה נקודה אחת, העליונה נגיד, או התחתונה, אבל שאר הגב אני לא חשבתי להסתכל, לא יודע, אתה יודע, תמימות, לא יודע מה. מסתבר שבאותו לילה, בשכונה הייתה הפסקת חשמל, זה השכנים סיפרו לי והחברים סיפרו לי, ואני ידעתי שקרה משהו. באותה תקופה הייתי שייך לעמותה לחקר האב"מים באזור השרון, והמקים, המייסד של העמותה, נתן לי טלפון של מהפנט, שגר גם, אני יכול להגיד, באזור רמת גן. קבעתי איתו, באתי אליו, וסיפרתי לו את מה שאני מספר לך עכשיו לגבי החוויה. הוא אמר לי, אוקיי, בוא תשב. לקח היה לו טייפ מנהלים וקלסר, והכניס אותי למצב היפנוטי. הכל היה בישיבה, לא בשכיבה. הוא יושב מולי, אני יושב מולו, הוא מקליט, ואז הוא מחזיר אותי אחורה ליום הספציפי. מסתבר שבאותו לילה הרגשתי שמשהו קורה, עמדתי על המיטה, ובפתח הדלת אשתי ישנה לידי, לא מתעוררת. בפתח הדלת אני רואה חוצן אפור. אני מאוד מפחד, ואני שומע בראש, אל תפחד, בוא. עכשיו, אני לא יודע אם זה רצוני או שהוא שכנע אותי לבוא. באתי אליו, איזה גודל הוא, איך הוא נראה? הוא היה יותר נמוך ממני. אני מעריך גובה של גג 1.30 מטר. אפור קטן, קלאסי. נראה לי שכן, לא יודע מה זה קלאסי. אני אתאר אותו, אתה תגיד לי אם זה קלאסי. תאר אותו. קודם כל, שהוא נתן לי את היד, אז זה מגע אנושי. הוא נתן לך יד? כן. הוא כאילו מוביל אותי. עכשיו, הוא קדימה ואני מאחוריו. כמה אצבעות היו לו? אני חושב 5. איך המגע של האור היה? קר, אבל עדיין רך. רך וקר. תראו את העורף. העורף שלו נראה מקומט, מלא קמטים על העורף, על הצוואר. ראש גדול, עיניים גדולות, אף קטן, ופה חריץ. חריץ. אוזניים? אוזניים מאוד קטנות, אם כן.
לא שמתי לב לזה, אבל ממש קטנות, לא בולטות כמו שלנו. זה לא היה לו שיער. שונות, שהיה. בלי שיער. עכשיו, חליפה צמודה מאוד לגוף. חליפה. כן, לא, הוא לא ערום, הוא חליפה צמודה. שהיא גוף אחד למעשה עם הגוף שלו. אבל עדיין הידיים חשופות. איך נראתה החליפה? איזה צבע? גם, הכל אפור. ואני יודע שהצבע העור שלו אפור, כי הצוואר אפור, הפנים אפורות, הידיים אפורות, הכל אפור. אפור. והחליפה הזאת זה בד? זה... איך זה זה משהו, נראה? אני לא נגעתי בה, אבל זה נראה משהו כמו גמיש כזה. כמו הטייצים שיש לנשים לספורט. אולי האפור לבש היה לו יוגה. או לולולמון. לולולמון חייזרי. אולי היוגה הוא לא מהארץ. אולי אולי חייזר אוהב יוגה. הם יבואו כל מיני סוגי ספורט ויותר פחות גדול. אלימים, בוא נגיד. עכשיו, אני לא זוכר, כרגע אני מתלבט עם מה להגיד לך לגבי הרגליים. האם הוא היה יחף או האם היה לו מגפיים. אתה לא זוכר? אני לא זוכר את זה. תראה, אני ידוע גם במצב עירות, שלפעמים אני לא חזק בפרטים. אני מסתכל יותר על הכלל מאשר על הפרטים. אישה, אני חושב שהייתה מסתכלת על כמה אצבעות, כמה ציפורניים, כמה שערות, כמה זה. אני חושב שאני קצת חלש בזה, מודה. אוקיי, 100%. לא, תשמע, בינתיים, תקשיב, אני בצמרמורות, נו, תמשיך. אז הוא מוביל אותך ביד, הוא מוביל אותי לסלון, כנראה שהוא נתן פקודה או לא יודע מה, יש קרן אור בצבע לבן, אני כאילו מרחף. זה לוקח אותי דרך הקירות לתוך החללית. כשאני מספר לך את זה, אני אומר, זה חלום, זה לא אמיתי, זה, אבל כל כך הרבה פרטים, והמגע והכל, שזה לא יכול להיות חלום. בחלום אתה לא מרגיש מגע, אתה לא רואה פרטים כאלה, בחלום אתה רואה באמת, אם אני חלש בפרטים, אז בחלום, לדעתי, אתה עוד יותר חלש, כולם חלשים. רואים ממש דברים מטושטשים. אוקיי, ואיך זה, אתה זוכר איך זה הרגיש לרחף, או לעבור דרך הקיר? לא. כמו בתוך חלום. אתה עובר את הקיר ואתה מגיע פתאום לתוך החללית. אתה לא רואה דלת, אתה לא רואה כלום. אתה מגיע לתוך החללית ויש חלל גדול. בחלל הזה הדבר הגדול שבלט לעין זה מצד שמאל שלי 3 חוצנים אפורים שנוגעים בכל מיני כפתורים ויש קונסולה כזאת ענקית. כמו שבתמונה שלך מאחורה, אותו דבר, וחלונות. ומולי סוג של כיתוב מצרי, הירוגליפי. כתוב משהו שם, כל מיני אותיות. לי גבוה, כאילו לכיוון לפני התקרה. אני לא יודע מה זה אומר. איזה צבע החדר? יש תאורה? זה תאורה פנימית? יש תאורה מאוד מרגיעה, תאורה לא חזקה. תאורה כמו, לא יודע איך לתאר את זה, אבל לא מסנבר, לא חזק, לא, הכל רגוע, הכל. עכשיו, החוצנים האלה, הם מסתובבים אליי בחצי מבט. כאילו הם ידעו שאני כנראה מגיע. כולם ידעו. והבחור, החוצן שהוביל אותך, הוא לידך עדיין? הוא עדיין איתי, הוא לא עוזב אותי. מחזיק לי עכשיו הוא עדיין מתקשר איתך טלפתית? הוא לא אומר לי כלום. רק אל תפחד, הוא אמר לך בהתחלה, זהו? אני שאלתי אותו שאלות. אמרתי לו, מאיפה הגעתם? אז הוא עונה לי, יש לנו בסיס ב-4.3 שנות אור מכדור הארץ. עכשיו זה בטלפתיה אתה שואל אותו, שאתה כן. מדבר איתו בעברית? לא, טלפתיה. אני מבין אותו והוא מבין אותי. הוא אומר לי, בוא, אני אוביל אותך. הוא מוביל אותי, אני מסתכל דרך החלונות העגולים שיש בצד, אני רואה את כדור הארץ מתרחק. עד שהוא מגיע לעיגול קטן, אני רואה את הצבעים של כדור הארץ. אז כדור, לא שטוח. כדור, כדור, סגור. אוקיי. לא יכול להיות משהו שטוח, כי כשאתה שולח לוויין, אם זה היה שטוח, באחרי החצי סיבוב הוא היה מתרסק. עובדה שלוויינים מסתובבים כל הזמן. עזוב את זה עכשיו, בוא תחזור אוקיי, אז אתה רואה דרך החלונות? אז אני רואה דרך החלונות כדור הארץ, במבט. אתה מפחד? לא, מה שכן, הוא אומר לי, בחדר השמאלי פה, זה מרכז האנרגיה שלנו, אל תתקרב, זה מסוכן. ככה הוא אומר לי.
עכשיו, מה, ראית חדרים? יש חדרים? יש פתחים. אוקיי, עכשיו אני מנסה, מה הגודל של המקום שאתה נמצא בו? כלי נראה לדעתי, כשאנחנו מסתכלים מבחוץ אליו, הוא נראה כמו סיגר. זה אומר צר בצד אחד, והולך ומתרחב לכיוון החלק האחורי. וזה אתה קולט את המבנה הזה מבפנים? כן. כי אני רואה את התקרה הולכת ומוגבעת לכיוונה, ככל שאנחנו מתקדמים. עכשיו, כשאנחנו מתקדמים, המעבר הוא צר, הוא לא רחב. הוא נגיד, יכולים לעבור 2-3 אנשים ביחד, לא יותר מזה. החלק המרכזי סגור לעיניים שלי, אני לא רואה מה יש. אני ראיתי 2-3 פתחים, זה כן. פתח אחד הוא הסביר לי שלא להתקרב, לא התקרבתי כמובן, ולא התכוונתי להתקרב. ואנחנו מתקדמים, ומגיעים לחלל ענק. מה אני רואה בחלל הזה? לפחות 10 סוגים של חוצנים. מדברים או מקשקשים, הרוב בטלפתיה, משום מה בראש שלי אני שומע את כל הזמזומים וכל אני לא יודע, לא מבין את השפה. כשאני מגיע כולם נעצרים, מפסיקים לדבר או מפסיקים לתקשר, ומסתכלים עליי, ויש 2 או 3 גזעים ענקים, אני מעריך מעל 2.20, 2.30, אולי 2.40 אפילו, שאני יודע בראש שלי שהם המנהיגים. הם לבושים עם חליפות שחורות. יש להם ראש גדול, הם מתקרבים אליי, הם אומרים לי משהו, אני לא זוכר. לא יודע מה הם אומרים לי. ואז החוצן האפור ממשיך ללכת איתי, מלווה אותי. רגע, שנייה, תעצור. חכה, לפני שאתה... אתה אומר, אתה רואה 10, לפחות 10 10 דמויות? סוגים, מלא סוגים של חוצנים. מה ראית? ספר. אני רואה נמוכים מאוד, אני רואה בינונים, אני רואה כל מיני סוגים, לא... נהיה לי בלבלה בראש מרוב שראיתי כאלה, הייתי בהלם מוחלט. אבל אפורים, כל נורדים... מיני צבעים. בוא נגיד שפחות אפורים היו קצת, אבל סוגים אחרים. אני לא יודע, יש לי הרגשה שהאפורים עושים את העבודה האפורה. הם הפועלים שלהם, הם חכמים מאוד. כן, מאוד זה הדיבור. חכמים. אבל הם הסוכנים לשליחויות מיוחדות. כן, יש אומרים שהם בכלל רובוטים או AI או... אני לא חושב שהם רובוטים, כי הרגשתי את היד. יכול להיות שהם יצרו, אתה רואה? יש לי פתאום הכל נעלם. הפה נסגר לי, זה מוזר. מה זאת אומרת? לא יכולתי להמשיך לדבר עכשיו. כאילו, ככה. כן, לא יודע. לא משנה, אני אמשיך. יכול להיות שהם יצרו רובוטים שדומים להם. אוקיי, וכשמה10 סוגים האלה, נגיד, יש מישהו שאתה זוכר, כן, איך הוא נראה בפרטים שאתה יכול לתאר? נגיד המנהיגים שבאו אליך. המנהיגים אז איך לזכר הם אותם נראו? טוב מאוד. אוקיי, תתאר לי אותם. איך הם נראים? כמה באו? 2? 2? 2 או 3, לדעתי 3 היו. אוקיי, איך הם נראים? גבוהים מאוד, לבושים חליפה שחורה מגפיים. אבל כאילו נראים כמו גוף של בני אדם? זאת אומרת, ידיים, רגליים? כולם ראש, 2 ידיים, 2 רגליים. זה הבסיס של היקום. אני מדבר על החוצנים האנושיים. יש כמובן חיות ביקום שנראות, אבל זה לא בני אדם. הבני אדם ביקום, כל הישויות, כולם ראש אחד, 2 ידיים, 2 רגליים, גוף אחד. זה הבסיס. אוקיי. אז המנהיגים, חליפה שחורה שאיך היא נראית? מה זה חליפה? חליפה מה זה צמודה, אומר? הכל צמוד, כל החליפות שהאלה חוצנים, כולן צמודות. זה מדהים כי אני יודע שהחליפות האלה הן מיוחדות מאוד. הן מבודדות מקור, מחום, זה חומר שאנחנו לא מכירים בכדור הארץ. והם שרירים, הם רזים, הם נראים אותו דבר, איך נראים הפרצופים שלהם? יש להם שיער, עיניים, תתאר. בוא נגיד שהחליפות שלהם, אני חושב על זה, זה כאילו תתאר גופיות טרמיות, בסדר? משהו כזה. עכשיו, הגבוהים, הפנים שלהם מוארכים, גבוהים, הראש שלהם גבוה, מוארך, 2 אוזניים, עיניים, אף, פה. עיניים אנושיות? אני לא כמו הסתכלתי שלנו? באישונים. אני לא חושב שהם
העיניים שלהם קצת יותר גדולות מהעיניים האנושיות. אוקיי. אתה זוכר אולי צבע של העיניים? לא. אני ראיתי הכל שחור משום מה. הפנים בהירות אבל. זוכר את הפנים בצבע בהיר. אוקיי. והם ניגשו אליך, ניגשו אמרו לך משהו? אליי, טיפה התכופפו, אמרו לי משהו, אני לא זוכר מה. לא זוכר. כמו סוג של ברוכים הבאים או משהו כזה. אני הרגשתי מאוד נוח, כאילו משום מה. לא הרגשתי חטוף. זה נמשך אולי כמה שניות, כל הסיפור הזה, שאני נכנס לחדר הגדול, אני רואה את כולם, ואז החוצן האפור, אחרי שהגבוהים מדברים איתי, הוא עומד לידי, הוא מחכה, ואז הוא לוקח אותי. ואז הוא מכניס אותי בחלק האחורי של, ה, של הכלי, אני עובר דלת שנפתחת ונסגרת, ממש כמו מדע בדיוני, כאילו. הכל שקט, אתה לא שומע כלום. אני עובר ואני מגיע לסוג של מעבדה. עכשיו, במעבדה הזאת יש 3 גזעים של חוצנים, אחד שנראה כמו איטי, בסרט של שפילברג, אחד שנראה עם פנים גדולות, מוערכות, משהו מוזר. אני רציתי לתאר את זה כמו פרצוף של דג, זה לא דג, זה דומה, כי יש לו פה קטן, קדימה כזה, וכולם עם חליפות לבנות, ממש כמו החלוקים הלבנים שיש בתי חולים. ועוד אחד עם אוזניים שפיציות, יותר גבוה מהאפו, אבל גם לא, בוא נגיד ככה, אני גובה ממוצע, אז הוא 1.50 מטר, יותר נמוך. וזה שדומה לאיטי הוא בגובה של האפו. גם צוואר ארוך, ראש גדול. אמרו לי תשכב, ומכיוון ששיתפתי פעולה, הרגשתי סוג של חיוך אצלם, שהם שמחים שאני משתף פעולה. ואני לא יודע אם זה היה בהרדמה, לא, זה לא היה בהרדמה, כי אני זוכר את זה. באים עם מזרק ענק, אני לא יכול לתאר כמה יותר, מזרק פי 3 מהממוצע. והמזרק הזה חודר לי לתוך הגב, ומייצר לי את הנקודות האדומות שראיתי בבוקר בבית. רגע, שכבת על הבטן? שכבתי על הצד. בצד. וזה מה, פשוט עקרו אותך במקום אחד? לא, או בהרבה מקומות? לא, או- בחצי עיגול. כמו זאת אומרת, שתיארתי, התעוררתי הרבה בבוקר. דקירות? הרבה דקירות הרבה כאילו? דקירות. החדירו לך משהו? אני לא חושב שהחדירו לי, אני חושב שלקחו ממני. קחו או ממך. שלקחו מח עצם, או דם, או גם וגם. כששאלתי אותם למה זה, הם אומרים, יש לנו מאגר DNA עכשיו רגע, זה כאב? של בני אנוש. שעשו לך את זה? תראה, זה גירד לי, זה לא כאב, אני לא יודע אם היה להם חומר הרדמה או אלחוש או לא יודע מה. הרגשתי דקירות, אבל לא צרחתי ולא קפצתי ולא... תראה, אני לא יודע אם... מה עשו, כי היו הרבה מכשירים, מלא מכשירים. לא זוכר בדיוק. כל מיני מכשירים שחלקם מוכרים לי, חלקם לא, חלקם מה, כמו המצלמה איזה של מכשירים רופא היו מוכרים? שיניים, חלקם, לא יודע, כל מיני כאלה. ואתה שואל אותם למה, והם אומרים לך מאגר DNA? מאגר DNA של חלק מהאוכלוסייה. אני הרגשתי, ואני מרגיש מהילדות, שיש לנו קרבה עתיקה מאוד עם חוצנים. כך שאני מחשיב אותם, מצד אחד מפחד מאוד, מצד שני מחשיב אותם אני קורא להם אחים מהחלל. ואני מאמין שהם האלוהים שלנו, הם יצרו אותנו במעבדה, בהחלאה או בכל מיני. יש להם מאגר DNA של הרבה מאוד גזעים בתוך היקום. יש איחוד אינטרגלקטי שנפגשים אחת לתקופה במקום ניטרלי בחלל, בחללית ענקית, או בבסיס שלהם, יש להם בסיסים בכל מיני מקומות, והם דנים בעתיד האנושות, עתיד הפלנטות, עתיד החלל, עתיד כל מיני. החוצנים שראיתי הם פיזיים, ויכול להיות, אני אומר, שהם לבשו צורה פיזית, למרות שאני בטוח שהרבה מאוד חוצנים בחלל הם פיזיים, והישויות העליונות הם לא פיזיים. הם או לוקחים גוף
תופסים גוף, או שהם פשוט אנרגיה. אבל אלה כן, אבל רגע, ברמה מאוד שנייה, גבוהה. לפני שאנחנו מדברים על תיאוריות ועל מה אנחנו חושבים שהם, לא, בוא תחזור רגע לאירוע. זה פשוט מסרים שאני מקבל, מה שאני אומר. אוקיי. אז אתה עושים לך את הבדיקות האלה, עושים את במזרק, הבדיקות, ואז, ואז אני לא זוכר איך חזרתי למיטה. כאילו כנראה, הדבר הבא שאתה זוכר זה שאתה במיטה. ואז בבוקר התעוררתי כמובן במיטה. אבל ראש כבד, וגב מאוד מגרד, תראה, אני יכול להגיד שהייתי קרבי, ולא היה לי, למיטב ידיעתי, שום אירוע במהלך השירות שלי. עכשיו, אני יכול להגיד שבהיפנוזה, הוא ניסה להחזיר אותי לילדות, כי אמרתי לו שאני מרגיש ואני יודע שהיו לי עוד כמה אירועים. אז הוא ניסה להחזיר אותי לילדות, לאירועים שהייתי ילד, וראיתי דמות עם גלימה שחורה, כמו מלחמת הכוכבים, שעשה עם יד עצור. ואז אמרתי לו, אני לא יכול להמשיך לדבר. ואז הפסקנו באמת השחזור האחורי. זה זה היה מפחיד, כן. תגיד, וביום שאחרי שהאירוע, קודם כל, איך אשתך, כאילו סיפרת לאשתך מה אתה חושב שקרה? איך כאילו התייחסת לזה? אשתי לא זוכרת. היא אומרת שלילה אחד היא התעוררה, היא לא זוכרת את האירוע הזה, היא סיפרה לי, והיא ראתה שתי דמויות שחורות, מחופפות לכיוון שלי שאני ישן. מסתכלות עליי או עושות משהו. תראה, אני יכול להגיד לך בוודאות שחטיפות הסתיימו בשנות ה-70-80. אין יותר חטיפות של בני אנוש. וזאת למה האיחוד האינטרגלקטי שומר על הפלנטות. מי שבא לכדור הארץ הוא מורשה במרכאות. יש הרבה גזעים שהם מורשים. הם צריכים לבקש אישור. אין דבר כזה שהם עושים מה שבא להם. יש כמובן ישויות שליליות, שדוגלות במלחמה, דוגלות בכל מיני. אבל בוא נגיד ככה שהן נבלמות לרוב. אבל בשנות ה-90 בארץ היו הרבה סיפורים על חטיפות. אני לא חושב שזה חטיפות, אני חושב שזה דוגמה לשלי בצורה זו או אחרת. אני חושב שכשאני מדבר על 70-80, אז יכול להיות שזה גלש לשנת 85, 88, אבל זה נגמר. אין תשמע, יותר. אני מכיר סיפור של בחורה בשם אילנה, כבר דיברתי עליה כמה פעמים בפודקאסט, יכול להיות שהיא תסכים גם להתראיין. בשנת 90 ומשהו בקדימה, היא הייתה עם עוד 4 אנשים, על הזמן חסר, נלקחה לכלי, הכליה שלה שהייתה אמורה לעבור כריתה, הבריאה לחלוטין. וזה היה בשנות ה-90. קדימה היה מלא, אתה יודע, אני קראתי עכשיו ספר שנקרא Returns of the Giants של ברי קאמי, שהוא מתאר את כל האירועים בשנות ה-90, היו הרבה חטיפות. תראה, אני אגיד לך מה. חטיפות, כמו שנקרא, אני קורא לזה אירועים שקרו, שאנשים מספרים שמשכו אותם, שלקחו אותם, שכואב להם, שעשו להם ניסויים נוראים, וממש, פה אתה מדבר על הבראה. הבראה זה, אני חושב, אז אתה מבחינתך, אתה עושה הבדלה בין שני הדברים האלה. כן, בדיוק. אוקיי. אתה אומר, אז הפסיקו את החטיפות מהגזעים השליליים, מאז שהקימו את האיחוד הזה. רגע, שנייה, אני רוצה לחזור איתך לאירוע הזה. בכל מקרה, חזרתי למיטה והתעוררתי, ולקחתי 3 ימים עד שכאב הראש נעלם. הלכת לרופא בשביל הגב? לא. זאת אומרת, לא, מבחינתך, אבל לא ידעת מה זה הרי בהתחלה, נכון? לקח לך כמה ימים עד שהלכת אליה. לא ידעתי, לא ייחסתי לזה חשיבות. אבל לא הלחיץ אותך? מאיפה זה? מה זה? תראה, אני יכול להגיד לך שאחרי האירוע, ואחרי ההיפנוזה, ראיתי הרבה דברים בבית. ראיתי דמויות שחורות שעוברות במהירות. היה לי מרווח חשיפה מאוד גבוה, והייתי עושה עיקוף שהייתי מגיע לסלון, לא הייתי עובר דרך המקום, עד היום אני יודע בדיוק מאיפה. הייתי עושה עיקוף ולא עובר דרך המקום הזה. ובאיזשהו שלב אמרתי להם, די, תפסיקו. באמת הם הפסיקו. לא ראיתי כמעט כלום. אז אתה אומר שזה לא היה אירוע חד פעמי? קראו זה עוד פעמים שלקחו אותך? תראה, אני לא יודע, ואני גם לא רוצה לדעת,
מה שקרה קרה, ואני מקבל את זה בהבנה ובברכה. מה שאני אומר הוא שלמשל לפני שנה, היה גזע שאני לא מכיר, שבאו לדבר איתי, והם כעסו, וממש הייתי בלחץ. אמרתי, למה אתם כועסים? אז הוא אומר, אתם הורסים את כדור הארץ, כאילו הם רצו שאני אעביר מסר. רגע, זה היה לפני שנה? מה לי ולפוליטיקה? כאילו הם טעו. אין לי שום קשר. זה היה לפני שנה, אתה אומר. לפני שנה, גזע עם ראש גדול. ראש מה זאת אומרת הם גדול באו? וחליפה חמורה. בחלום? כן, אני מגדיר לזה כחלום, אבל שמע, כשאני רואה דברים כאלה זה כבר לא חלום. אני לא מכיר את הישויות האלה, מאיפה אני יודע? לא קראתי ספר עליהם, לא ראיתי כלום, לא יודע. אני רואה גוף רזה, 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 וראש עגול גדול, גדול, גדול. והם אומרים, כועסים, אומרים, כדור הארץ נהרס, אתם הורסים אותו, אתם זה. אוקיי, בסדר, אני מבין את זה, אבל למה אתם צריכים להלחיץ אותי? למה אני לא מקושר, לא לפוליטיקה, לא לזה, לא יכול להשפיע. כאילו כנראה הם באים, מזהירים. כן. לא יודע אז רגע, למה. אז מאז האירוע הראשון הזה שבו נלקחת, מה שאתה רואה שיתפת אותנו איתו, פיתחתי סוג של, אני אקרא לזה כישרון, בסדר? כישרון של מגנטיות. יש לי בידיים, ככל שאני משתמש פחות, אז זה הולך ונעלם, אבל שזה היה קרוב, אז היה לי זה שיכולתי להעביר כאבים בכל מיני מקומות בגוף. בברכיים, המשפחה של אשתי הגיעה, ואחד הלך ממש תקופה מאוד ארוכה לכירופרקט או לפיזיותרפיסט, והוא אמר לי שבפעם אחת, ב10 דקות, העברתי לו את הכאב. מה, כאילו כמו רייקי, אתה שם עליו את היד? למעשה, בגלל הקטע הזה, שלי, כן, את היד לא נוגע בגוף. בגלל הקטע הזה, אז הלכתי ללמוד אילינג ורייקי. כי רציתי ללמוד שיטות. ובמהלך הקורס, כל הזמן שהייתי שם את הידיים, מאנשים שהיינו עושים התנסויות, אנשים אמרו לי, תשמע, אני מרגיש חום, אני מרגיש זה, אני מרגיש זה. אז למדתי גם עיסוי רפואי, והתאכזבתי קצת מקהל הלקוחות, שלא חיפשו בכלל עיסוי, חיפשו דברים אחרים, אז הפסקתי. אבל כן, תראה, אני מרגיש שיש לי משהו. אם אני אתאמן, אני אעשה יותר טיפולים, אז בטוח יהיה לי. אז אתה אומר שאתה חושב שהחוצנים נתנו לך מתנה? אני מאמין שכן, אבל אני קצת כועס, כי לא נתנו לי מתנה כמו של אורי גלר שמכופף כפיות, או זה, או לא נתנו לי, אני רואה באינטרנט אנשים עפים באוויר, לויטציה, אז אין לי את זה. ואני אומר, למה לא את זה? הייתי רוצה. אבל רגע, שנייה, אני רוצה רגע בכל זאת לחזור איתך לאירוע הראשון הזה. אתה מתעורר במיטה, אתה מתעורר, אשתך, אתה רואה את הנקודות האלה בגב, מה אתם חושבים שזה? כי היה לכם מחשבה שזה קשור לחוצנים בכלל באותו רגע, או שרק אחרי ההיפנוזה הבנת? כן, אמרתי לאשתי, חלמתי ואני מרגיש שהיה משהו. הגדרתי את זה כחלום. אבל בכל זאת אתה מוצא, אגב, יש לך תמונה של הנקודות על הגב? מה, לא צילמתם את זה? תמים, כלום, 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 כלום. אוקיי, זה עבר כבר, אני מניח. כן, זה עבר אחרי, נגיד שבוע, משהו כזה. אוקיי. אחרי שאתה חוזר מההיפנוזה ואתה מבין מה קרה לך, מה אתה עושה עם כל זה? דיברת על זה עם אשתך? בטח, כל הזמן אני מדבר, אבל לא מספר הכל. לא. ומה, איך התמודדת עם דבר כזה? איך הרגשת? תשמע, אשתי יודעת שזה קיים, גם היא מאמינה. לא, אבל איך אתה הרגשת אחרי שהבנת מה קרה לך ושסדרת את כל האירוע? ואיך זה משפיע על שאר החיים, על ההתנהלות בעבודה, מול הילדים, כאילו, החיים רגילים, אני יכול להגיד לך, זה רק בערב. כשאתה מגיע לערב, כשאתה הולך לישון, אז אתה מתחיל להיכנס לסרטים. שזה יקרה עוד פעם? כן, מצד אחד זה לא היה כזה נורא. מצד שני, הטכנולוגיה כל כך, כל כך, כל כך לא מוכרת ומפותחת, שאתה שואל את עצמך באמת, האם זה חלום, האם עד היום אני אומר, אוקיי, עברתי היפנוזה, עברתי זה, יש סימנים, אבל עדיין יש ספק. יש לך ספק שאולי זה הכל היה בדמיון שלך? תראה, דמיון לא,
אבל חלום. חלום, אבל חלום שמשאיר נקודות על הגב? כן, זהו. אז אני מנסה לשכנע את עצמי בדרך ההפוכה. זה חלום. אבל אחרי זה אני עכשיו, משכנע את עצמי שלא. כי יש מגע, עכשיו, יש ביד, יש זה. מתי זה קרה? לפני כמה שנים זה היה, זה האירוע הזה? לפני בערך 20 שנה. אוקיי, ואיך, אבל החיים לא נראים אחרת פתאום? אחרי כזה דבר, אתה חוזר הביתה, אתה מבין שהיית על כלי, שיש גזעים, כל הדבר הזה, פתאום אתה מבין אותו בצורה כל כך לא, אני מקבל את אמיתית. זה כמובן איך? מאליו, כי הכינו אותי מהילדות, לאמונה אוקיי. הזאת. אני כבר מוכן לזה. אם הייתי לוחץ יותר חזק, שיקחו אותי, הייתי עושה את זה, אבל אתה יודע, יש לי משפחה, אבל, יש לי משפחה, אוקיי, אני לא רוצה. אפילו שאתה מוכן, אוקיי, אפילו שהיית מוכן וידעת מזה, כן, הייתי וזה, מאוד רוצה להיות בכוכב שלהם, לראות איך הם חיים. זה מעניין אותי. אבל זה שזה קרה, או אתה חוזר הביתה ואתה אומר, יואו, אני לא מאמין, כאילו, what the fuck, די, לקחו אותי. עד היום אני אומר את זה. כאילו, זה גם היה אולי שמחה, או כאילו, אז לא, תבין, פרדי, זה, אני לא, זה כל לא, כך מסוקרן. זה לא שמחה, אני אגיד לך מה. הוכחה, זו הוכחה לאמונה שלי. זו הוכחה שהם קיימים. זו הוכחה שכן אכפת להם מהאנושות. זו הוכחה שאני, אתה יודע מה, אפילו אני מקבל אותם בברכה. זאת אומרת, לא הרגשת רע אחרי זה, חוץ מהחרדות בלילה? תשמע, כשיש חרדות אתה מרגיש רע, אתה מפחד. ואתה יודע, כשאני הולך לישון, אני מתקרב לאשתי כדי להרגיש שיש מישהו מוכר, שאני לא ארגיש לבד. כשהייתי לבד הייתי בחרדות. וכמה זמן זה נמשך, כאילו, וואי, שנים, שהיו, שנים, שנים. אבל היה, אתה זוכר עוד אירוע כזה גדול, משמעותי, או שמאז רק תראה, בחלומות אני כזה, מאמין או שהיה מסרים? עוד אירוע אחד, עוד אירוע אחד או שניים. אני לא יודע אם זה כזה, אבל אירוע של מפגשים היו. לא, אני לא רוצה לזכור. לא רוצה? אוקיי, זהו, 100%. הספיק לי, כאילו, פעם אחת עשיתי, קיבלתי את המנה שלי של חוויה מאוד עוצמתית, ואני חושב שמעבר לזה, זה רק לבקר בכוכב שלהם, זה יהיה עוד יותר עוצמתי מזה, אבל מעבר לזה, כבר שום דבר לא יכול. תראה, החוויה הכי עוצמתית שיכולה להיות, זה במצב עירות, זה פנים אל פנים. זה יהיה מצד אחד הכי מפחיד שבעולם, מצד שני הכי עוצמתי. זה מה שקרה ליוסי רונן, כך הוא מתאר את זה, יותר מפחד מוות, שהוא פגש אותם בעירות. תגיד, תראה, ומה, פגשתי אותם בעירות, כן? כי הייתי ער. הייתי ער לחלוטין. פגשתי אפילו לא אחד, יותר מאחד. אבל בלי היפנוזה, זה יהיה... תשמע, זה אירוע אני מאמין שיש מאות אלפים, אם לא מיליונים, שחוו את הדברים האלה, לא רוצים ללכת להיפנוזה. לא זה אני רוצים מסכים איתך. לדעת. יש סטטיסטיקה גם, וייטלי סטרייבר שכתב את קומיוניון, הוא אולי הספר הכי מפורסם של מגע וחטיפות עם חוצנים, שלחו לו מאות אלפי מכתבים מכל העולם, של אנשים שעברו חוויות דומות. מאות אלפים. הוא הפסיק, בסוף באיזשהו שלב הפסיק, אתה יודע, לפתוח, וכי אי אפשר, אין דרך להתמודד. כן, אני מסכים איתך. תגיד, והם שיתפו אותך מאיזה כוכב, מה הם רוצים? תראה, הם אמרו לי אמרתי לך, 4.3 שנות אור. התחלתי להסתכל על מפת הכוכבים, אני רואה במרחק הזה שאם אני מסתכל ברדיוס, יש קודם כל את אלפא קנטורה, אבל משום מה יכול להיות שהפליידות באים משם, ואני לא ראיתי אנשים כאלה. לא ראיתי חוצנים כאלה. לא ראית נורדים. לא ראיתי נורדים. הבת שלי, לעומת זאת, שאמרו לה שלום דרך העיגולים, היא ראתה שיער ארוך כזה, בחליפות. זה מעניין מאוד שזה משפחתי, אבל זה מאוד נפוץ, העניין הזה, שזה משפחתי, שזה לא עובר בתור השעה, אלא שהם מתעסקים עם אותן משפחות. תראה, אני מאמין, ואני לא יודע אם זה מסר עכשיו, מה שאני אומר לך, הם לוקחים את הדם, ואיפה שיש בעיה של ילודה, כמו שייצרו אותנו, הם עושים או החלאות או ייצור במעבדה. הרי היום אפשר בהפריה חוץ גופית לייצר תינוק, אז זה כבר לא חדש להם. הם כבר ברמות הרבה הרבה יותר גבוהות. אוקיי, אז עכשיו
איך אתה בעצם מתנהל בחיים? אתה עובד, יש לך עבודה רגילה, נכון? נכדים, ילדים, רגיל לחלוטין. חיים רגילים, בן אדם מהיישוב. כן, תראה, החרדות... מהנדס תעשייה וניהול אמרת לי, נכון? כן. ומי מהאנשים הקרובים אליך מכירים את כל הסיפור הזה? אני מניח שהילדים ואשתך כמובן, תראה, אני ומי יכול להגיד עוד? שזה לא סוד, אני שייך למופון, ושם מכירים את הסיפורים. מהמשפחה אשתי מכירה, אני אגדיר את זה באחוזים. 70%, הבן שלי מכיר 100%, לא 100%, כמעט 100. והבנות מעט מאוד. ואתה מכיר עוד אנשים בארץ שעברו דבר דומה, כמוך? לא, כלום. באופן אישי? לא, לא מכיר? לא, אבל זה גם לא מעניין אותי. לא מעניין אותי כי, אחד, אני סוליסט, אני שומר לעצמי הרבה דברים, אני לא נוהג לא לדבר הרבה ולא לא לשתף יותר מדי, אני מדבר בטלגרמות, ככה אשתי אומרת. לפעמים אני לא מובן גם, אז כשאני צריך להרחיב, אז מאוד קשה לי, גם בעבודה. כשהייתי בעבודה, אז קשה, למרות שהעברתי מצגות וזה, אז הייתי מכריח את עצמי לפרט דברים. אז לכן זה לא כל כך מעניין אותי לא לפגוש, לא, אני יודע יש, זה מעניין אותי לשמוע גם. אני אוהב לשמוע את הדברים שלך, שמעתי אותם גם. אם יש, בוא נגיד ככה, אולי אני חסר סבלנות, אבל אם יש רק תצפיות, אז זה פחות מעניין אותי, תצפיות. מעניין אותי יותר הקטע המפגשי, מפגשים ודברים כאלה. כן. אני אעשה פודקאסט עם יוסי שגיא, שגם עבר דבר דומה כמוך. הוא התראיין על זה בכל העולם בזמנו. לקחו אותו לנאסא, לקחו אותו באירופה לכל מיני מקומות. הוא עבר דבר מאוד דומה לשלך. זה אתה גם רואה, סיפור לא מאוד. מעניין אותי להיות מרצה. כן. למרות שאני לא, בטוח, הוא לא מרצה. הם הוא מושכים לא אותי עושה עם זה לזה. כלום. כן, אבל אתה מפתח תכונות של מרצה, ככל שאתה יותר מתראיין, אתה מקבל גם ביטחון, אני לא יודע אם הם כועסים עליי שאני לא מפיץ את זה, אבל אולי יש כוונה אחרת, אני לא יודע. לא יודע מה. אז איך אתה אומר שאתה איתם היום בקשר, אתה פשוט מקבל מסרים לתוך הראש? כן, לא תמיד, לא תמיד. כשיש לי שאלות מאוד מורכבות, אז אני שואל את עצמי בקול רם או בראש. אז אני מקבל תשובה, או שאני לא מקבל כלום, או ש... או שלמשל שהייתי הולך להתראיין, אז האם כדאי, אבל אני לא אוהב לעשות את זה. זה כמו להתייעץ עם רב שהוא אומר לך מה לעשות. אני חושב שכל בן אדם צריך שיהיה לו את האוטונומיה שלו, את הכושר החלטה שלו, להחליט לבד מה הוא חושב נכון, מה לא נכון, כי לא צריכים לנהל את החיים שלנו יותר מדי. אנחנו צריכים להשפיע לטובה, זה כן. זה אני מאמין בזה. אני מאוד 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 קשור לנושא של ניקיון, שהכל נקי, מאוד קשור לטבע, מאוד מאמין בעצים, אני אפילו מסוגל לחבק עצים. אני נשמע מטורף, אבל לא, אתה לא. יש לי גם תואר במנהל עסקים, אז יכול להיות שזה גם דפק לי את הראש. אני לא יודע. איך אתה מרגיש את הנוכחות שלהם היום בחיים שלך, ומה אתה חושב שהם רוצים איתנו? תראה, אני מאמין שבשנה הקרובה תהיה חשיפה מאוד גדולה. אנחנו רואים את זה כבר, זה תהליך. אתה רואה את זה בפרסומות, פתאום יש לך חוצנים קטנים, אתה רואה את זה בהצגות לילדים, מכניסים חוצנים, אתה רואה ידיעות בטלוויזיה, אתה שומע מלא. תשמע, הם קיימים בינינו גם. הם בקשר עם ממשלות לא רוצות להגיב, הם חיים בתוכנו, העולם שלנו, גם העולם הפנימי, כדור הארץ, אני יודע שרב הנסתר על הגלוי, אנחנו לא יודעים כמעט כלום. מי שלא מאמין במשהו שהוא שומע, כמו אני אתן דוגמה, הססקווש או הביגפוט, מי שלא מאמין בזה, אז הוא לא מאמין בכלום. לא כדאי שהוא יאמין במשהו, כי הכל קיים. אני מאמין גם בבנות ים. זה יצורים שהובאו לארץ מכוכב אחר. הם חיים בתוך הים היום. הם מחלאות כאלה. יש כל כך הרבה דברים מוזרים שאנחנו לא מתארים לעצמנו. אנחנו לא יודעים כלום.
אולי שאלה אחרונה לסיום. אתה חושב שהם טובים, רעים, או שהם גם וגם, הם בעדנו, הם נגדנו, הם אדישים, אנחנו ניסוי? תראה, אני אגיד לך מה, אם היו רעים מפותחים, אז היו מלחמות בין כוכבים. יכול להיות שבכוכבים אחרים רחוקים, שאנחנו לא מכירים, יכול להיות שזה קיים. יש רעים בהחלט. מה זה רעים? אנחנו מגדירים טוב ורע, כן? אצלם, הרעים, זה האופי שלהם, ככה הם מתנהגים. הם לא אנושיים, אתה מבין? במה אנחנו מתעסקים במושגים האלה, לא אנושי. אנחנו מנסים להשוות למשהו, להשוות לאנושיות שלנו, שאנחנו מכירים. אבל אם הם משווים את עצמם עם עצמם, הם מאוד אנושיים במרכאות. ככה הם מתנהגים, אז בינינו הם רעים. למה? כי הם לוקחים בכוח, כי אנחנו נחשבים כחיות מעבדה. אז זה כבר לא קיים, אמרתי לך את זה, לפחות לא אצלנו, בגלקסיה שלנו, לא לפחות, אולי במקום אחר. עד כמה שיש להם שליטה, כן, האלה, האינטרגלקטי. אז אני חושב שזה סובייקטיבי להגיד רעים וטובים, כי הם, בהתנהגות שלהם, ככה הם יוצרו, ככה הם חיים, ככה ביום יום. בוא נחשוב על המשטר הנאצי. משטר הנאצי אמר שהם אנושים, למה? כי הם רוצים גזע ארי, רוצים זה וכזה וכזה. אז הם היו ביניהם, היו מאוד בסדר, אבל הם לא בסדר, כי הרוב, בוא נגיד ככה, הרוב החוצנים הם טובים בעינינו. הם טובים, למה? כי הם לא רוצים שכדור הארץ ייהרס. הם יודעים שזה תגובת שרשרת. ברגע שכדור הארץ ייהרס, זה ישפיע על עוד כוכבים. יש מסביב לכדור הארץ מגנטיות. הכוחות האלה של המגנטיות ושעוד כל מיני כוחות שמסובבים את כדור הארץ, משפיעים על שאר הגלקסיה. ולכן, כל עוד הם יכולים, הם שומרים. אנחנו היינו עדים לתופעות מעל כורים אטומיים. הם באים לבקר, לראות מה קורה שם. איך מפתחים את זה? מה קורה? איפה אנחנו מתקדמים? לאיזה כיוון? ואפילו הם מנעו כמה פעמים מלחמות אטום, כמה שהם יכלו. אבל וואו, לא. טוב. פיי, תודה רבה, זה היה מרתק ומאיר ומדהים ומופלא, ואני מאוד מאוד מודה לך על זה ששיתפת את הסיפור שלך. אני מאוד מעריך את מה שאתה עושה, ואני מקווה שיהיו עוד אנשים כמוך. יש כבר, בהארץ עכשיו התחילו סדרת כתבות, כולם מתחילים להתעורר, אז אני לא לבד, אני חלק מתנועה. אני יכול להגיד שאם יהיה לי עוד אירוע, אני אתן לך איזה ביפ קטן ככה. יאללה, שתדע. מעולה, קבענו. ואני יכול להגיד לך גם נוסף לזה, שאני לא אתראיין למישהו אחר, כי לא מתאים לי יותר מדי לדבר. קודם כל, מבחינתי שתתראיין לכמה שיותר אנשים, כדי שהמסר יעבור, אבל תודה רבה, אני מעריך את זה מאוד. טוב, אם יהיה עוד משהו, אז נדבר איתי. כיף. אני אשמח. יאללה, בכל שיהיה אחלה מקרה, יום. אנחנו נתראה באירועים. אתה יודע איזה. נתראה, כן. מעולה. ואם אתה מתקשר איתם, תמסור להם דש, ותגיד להם שאם הם באים לבקר אותי, אז בעדינות. תראה, אני יכול להגיד לך שהתשובה המיידית שקיבלתי, שהם בהאזנה. הם מקשיבים לכל מה שאתה עושה. יופי, משמח. תודה רבה, פיי, שיהיה יום מקסים. ביי ביי.